אברהם אבינו, כשאברהם אבינו ראה את השמש לפני שהוא הכיר את הקדוש ברוך הוא, והוא ראה את הירח וראה את הכוכבים וראה את המזלות שהם מסתובבים, אז הוא אמר, יש מישהו שמסובב את כל הגלגלים, יש מישהו שמסובב את השמש. אברהם אבינו חיפש את המנוע, מי הוא זה שמחיה? וככה גם כן, כמו שיש לנו את הקדוש ברוך הוא שמחיה, הוא מחיה את כל העולמות, ככה יש גם כן צדיק הדור שדרכו הקדוש ברוך הוא ממשיך לנו את כל ההשפעות. אז כמו שאברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לראות אותך, אני רוצה לראות את זה שמשפיע בעולם גשמיות ורוחניות. ככה גם כן אנחנו עומדים בתנועה של תפילה ובקשה מהקדוש ברוך הוא, שאנחנו לא מספיק שאנחנו יודעים שמלך המשיח נמצא והוא עושה לנו ניסים ונפלאות בכל העולם כולו, שברוך השם יש דברים מאוד מאוד נפלאים של גאולה בעולם, אבל זה לא מספיק, צריך לראות את הגואל. יש, אחרי שעם ישראל חטאו בחטא העגל, אז הקדוש ברוך הוא אמר, מעכשיו אני מסתתר לעם ישראל, הם נמצאים בנידוי. הוא לא רצה להתגלות אליהם כמו שהוא התגלה אלינו בהר סיני, כי חטאו בחטא העגל. אמר משה רבנו, הקדוש ברוך הוא לא רוצה להיות איתם, גם אני לא רוצה להיות איתם. אז משה לקח את האוהל שלו ונטע את זה מחוץ למחנה. ככה עשה משה רבנו, הוא אמר, מי שעם ישראל הם בנידוי כלפי הקדוש ברוך הוא, גם בנידוי כלפי התלמיד, אני גם לא רוצה להיות לידם. אומר רש"י שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו שלא יכול להיות דבר כזה, שאני כועס עליהם וגם אתה כועס עליהם. מי ילחם אותם? מי ילמד אותם? ואז הקדוש ברוך הוא ביקש ממשה רבנו לקחת את האוהל שלו ולהחזיר את זה למחנה ישראל. לא יכול להיות דבר כזה. אומר רש"י שגם הקדוש ברוך הוא מסתתר וגם משה רבנו לא נמצא איתנו בגלוי. זה משהו פשוטו של מקרא. עוד לא היה לעולמים ניסיון כזה קשה. אחד הדברים הקשים בעולם הזה זה שלא רואים את הקדוש ברוך הוא, אבל לפחות הוא נתן לנו צדיק הדור שדרכו הנני עומד בין השם וביניכם להגיד לכם את דבר השם. אחרי חטא העגל, שגם משה רצה להסתתר לעם ישראל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, לא יכול להיות שגם אני בכעס עליהם ואתה תהיה בכעס עליהם. מישהו חייב להיות איתם ולהדריך אותם. זה הזעקה שלנו, שכל העניין של מלך המשיח, כל עניינו של מלך המשיח זה לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם בגילוי. ולא יכול להיות שלא רק שלא רואים את הקדוש ברוך הוא בגילוי בעולם, אלא 21 שנה שגם לא רואים את מלך המשיח. לכן אנחנו תובעים ומבקשים בהתוועדות שבעזרת השם בג' תמוז השנה כולם ביחד יחגגו ויראו את הנבואה של הרבי מלך המשיח שהבטיח לנו וביקש מאיתנו לפרסם בכל העולם שהנה זה מלך המשיח בא. וזה התביעה שלנו, וזה השמחה שלנו, שאנחנו יודעים שזה מה שעומד להיות. יש לחיים. יש לנו אמונה חזקה בכל דברי הרבי מלך המשיח. במיוחד אנחנו מתחזקים שאנחנו רואים את הניסים והנפלאות. בכל חג הגאולה, י"ב י"ג תמוז, כמה הרבי ביקש והיו דמעות בהתוועדות, שנתפלל, שנבקש מהקדוש ברוך הוא שכל היהודים ברוסיה יוכלו לקיים תורה ומצוות. וברוך השם,
והלשון של הרבי בהתוועדויות היה עוד לפני ביאת המשיח, שיזכו עם ישראל בכל העולם כולו לקיים תורה ומצוות, לא במחתרת. ברוך השם זכינו. הרמב"ם כותב את זה על ימות המשיח, שהנביאים והחכמים ניתבו לימות המשיח שלא יפריעו לעם ישראל לקיים תורה ומצוות, שלא יהיה נוגש ומבטל. וברוך השם זכינו לראות אחרי למעלה מ-60 שנה, למעלה מ-60 שנה מאז שהרבי הריי"צ, הרבי הקודם, נלחם נגד הקומוניזם וניצח אותם ואמר לא אותי בלבד גאל הקדוש ברוך הוא, אלא הוא גאל את כל עם ישראל בגאולה שלי. אבל בפועל, אומר הרבי, לא ראו את זה כל כך במשך ה-60 שנה. לקח למעלה מ-60 שנה לראות שהאיגרת של הרבי הריי"צ לא אותי בלבד גאל, אלא את כל מחבבי תורתנו הקדושה. ואפילו יהודי כזה שהוא בשם ישראל יכונה רק, גם הוא נגאל בגאולה הזאת של י"ב י"ג תמוז. לקח למעלה מ-60 שנה לראות שהרבי הריי"צ צודק, שזה גאולה כללית של כל עם ישראל. אבל גם לפני שזה קרה, בתש"ן, תהיה שנת ניסים ונפלאות ונפלאות ערינו, גם לפני שזה קרה, הרבי אמר שהרבי הקודם, כבוד קדושת מורי ורבנו האדמו"ר, הבטיח שהגאולה שלו זה גאולה של כל עם ישראל, ומתוועד על זה, ומתוועד על זה עוד הפעם, המכתב הידוע של הרבי הריי"צ. מה, על פי שכל, על פי היגיון, מה הרבי היה צריך לעשות עם המכתב הזה, לא אותי בלבד גאל? לגנוז את זה, לחכות לראות שזה יתקיים, באמת שנזכה לראות את כל עם ישראל משתחררים מהשיבוט של הקומוניזם, ואז לפרסם את המכתב, הנה הרבי הריי"צ צודק, של י"ב י"ג תמוז זה לא רק גאולה שלו ושל המשפחה שלו שזכו לצאת מרוסיה, אלא כל החסידים כבר יכולים לקיים תורה ומצוות. כל יהודי יכול כבר לצאת מרוסיה. אבל הרבי, כמו חסיד נאמן של הרבי הריי"צ, ציטט את המכתב הזה במשך למעלה מ-60 שנה שלא ראו את הקיום של הנבואה הזאת של לא אותי בלבד. וברוך השם, עכשיו בשנת ניסים ונפלאות זכינו לראות שהרבי הריי"צ צודק, שמה שהוא אמר שהוא נלחם נגד הקומוניזם וניצח אותם, וכל היהודים ברוסיה יוכלו לקיים תורה ומצוות, יוכלו לצאת משם, ברוך השם שזה יתקיים. והרבי בהתוועדות בפרשת קורח על העניין הזה של למה זה לקח למעלה מ-60 שנה, הרבי אומר שזה לטובה, הרבי מסביר שם את העניין שזה לטובה בשביל לא לשבור את העולם, אלא שהעולם יהיה מוכן לקלוט את הגאולה, ושאותם אלה שנלחמו פעם נגד היהדות יסייעו. מאוד מעניין שהנביאים והחכמים שהם ניתבו לימות המשיח, החלום שלהם היה שאומות העולם לא יפריעו, שלא יהיה נוגש ומבטל, שלא יפריעו לנו ללמוד תורה ולקיים מצוות. זה היה החלום הכי מתוק, אני חושב לא רק של הנביאים והחכמים אלא גם של הרבי הריי"צ. החלום של הרבי הריי"צ היה, רואים את זה, שהם לא יפריעו לעם ישראל ללמוד תורה, להקים תלמוד תורה. אבל הרבי אומר שזכינו לראות כבר שלב נפלא יותר בגאולה, לא רק מה שהרבי הקודם רצה בחגיגה שלו של ג' תמוז, י"ב י"ג תמוז, שלא יפריעו לנו, אלא ברוך השם בהרבה מקומות בעולם מסייעים לעם ישראל לקיים תורה ומצוות. הרבי אומר את זה בשמחת בית השואבה, אפשר לצאת לרחוב ולראות שוטרים גויים עוזרים ליהודים לרקוד כל הלילה, שידוע שבגלות השוטרים הגויים לא בדיוק עזרו לנו לרקוד ולשמוח בשמחת בית השואבה. הרבי אומר זה חידוש מאוד גדול
שרואים שלא רק שלא מפריעים לעם ישראל לקיים תורה ומצוות, אלא ברוב העולם כבר יש גם סיוע של גויים שיהודי יחיה כמו יהודי. זה משהו מאוד מאוד נפלא. ידוע שהרבי בכל השיחות שלו, בכל המאמרים שלו, אין שיחה אחת של הרבי שהוא לא מדבר על משיח ועל גאולה. זה נושא חדור, והרבי מעיד על עצמו ואומר, מיום הולכי לחדר ועוד לפני כן. מה זה היום שהולכים לחדר? בגיל 3 בערך, שעושים את התספורת, מכניסים לחדר. הרבי אומר אצלי, מיום הולכי לחדר ועוד לפני כן. זה מה שהתרקם בדמיון של הרבי כל הזמן, הגאולה האמיתית והשלמה. והרבי בכל השיחות לא מסתפק בזה שברוך השם אפשר היום לקיים תורה ומצוות ולא מפריעים לנו, אלא הוא אומר שעוד לפני סיום ההתוועדות, שנזכה כבר להיות בירושלים, שנזכה כבר להיות בבית המקדש השלישי, שנזכה כבר להיות בקודש הקודשים. זה כל התוועדות, כל שיחה וכל מאמר, הרבי מכניס לנו לראש דבר אחד, גאולה, גאולה, גאולה. זה מה שהתפקיד של הדור שלנו, דור השביעי, להביא גאולה. והרבי אומר שזה העבודה שלו, שהוא השביעי, להוריד את השכינה פה ולגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם. הרבי מעיד על עצמו, והוא אומר את זה על סמך המאמר האחרון של הרבי הרייץ, שהרבי הרייץ השאיר את המאמר באתי לגני, שבבאתי לגני מוסבר על 7 דורות שמורידים את השכינה פה למטה, והרבי אומר זה התפקיד של הדור שלנו. כל הדורות לפנינו, איזה תפקיד היה להם? איזה תפקיד היה להם? לקרב את הגאולה, להוסיף בתורה ומצוות, להכין את העולם, שהעולם יהיה מוכן אי פעם. כל מצווה שיהודי עושה זה עוד פאזל שמצטרף לבית המקדש השלישי. בבית המקדש השלישי אנחנו נראה את המעשים הטובים שעם ישראל עשו במשך כל הדורות. אבל הרבי אומר, התפקיד של הדור שלנו זה משהו שונה. התפקיד שלנו זה להיות הדור האחרון של הגלות והדור ראשון של הגאולה. זה הרבי אומר בהתוועדות הראשונה שלו. זה הדור שלנו לא הגיע לקרב את הגאולה. הדור שלנו הגיע כבר לטעום מהגאולה, לחיות כבר גאולה. הרבי מסביר לנו שהגאולה זה כמו שבת. יום שכולו שבת ומנוחה לחיי עולמים, זה הגאולה. ועל שבת יש מצווה לא לחכות ממש להשקיע ואז לקבל את השבת, אלא יש מצווה לקבל את השבת קודם. כבר ביום שישי אחר חצות היום כבר לטעום מכל תבשיל ותבשיל. אומר לנו הרבי, מי שרוצה יכול כבר להתחיל לחיות גאולה בערב הגאולה. הדור שלנו הוא דור שכל אחד יכול להחליט אם הוא דור אחרון של גלות או הוא כבר דור ראשון של גאולה. זה החלטה אצלנו, כמו ביום שישי, שעה לפני כניסת שבת, כל יהודי יכול להחליט אם הוא עדיין חי חיים של חולין, מצחצח נעליים, רץ למקווה, עושה את כל ההכנות לשבת, או שהוא כבר יהודי שבתי. הוא כבר קיבל את השבת, הוא כבר טועם מכל התבשילים. אומר לנו הרבי, הדור שלנו הוא הדור שיקבל את הגאולה, הוא הדור הראשון של גאולה והדור האחרון של גלות. והרבי מתחנן לחסידים, ושהם ישפיעו את ההשפעה הזאת בכל העולם כולו, שלא נחכה למשיח שיבוא והקדוש ברוך הוא יבנה לנו את בית המקדש השלישי, לא, ועד אז לחיות גלות כמו דור אחרון של גלות,
אלא להתחיל להיות דור ראשון של גאולה. והרבי אומר את זה לרב מרדכי אליהו, שמשיח כבר מחכה, זה הלשון של הרבי, לרב מרדכי אליהו, משיח מחכה על פתח ביתו של כל יהודי, ומחכה שיפתחו לו את הדלת ויכניסו אותו, יסחבו אותו לבית. משיח רוצה כבר להיות בבית שלנו. משיח רוצה כבר לעשות לנו גאולה פרטית. הרבי מדבר בהרבה שיחות לחסידים שכל אחד ואחד יכול לעשות מהסביבה שלו סביבה של גאולה, בית של גאולה. כמו שחז"ל אומרים לנו שכל משפחה יכולה לעשות מהבית בית שהקדוש ברוך הוא נמצא בו. מה יהיה בגאולה? הקדוש ברוך הוא יתגלה בעולם, אבל עד אז גם כן חז"ל אומרים שכל משפחה שיש אצלה שלום בית, הקדוש ברוך הוא נמצא ביניהם, נמצא בבית שמתנהגים יפה, באהבה אחד לשני, הקדוש ברוך הוא נמצא ביניהם, שכינה ביניהם כשיש שלום בית. על דרך זה אומר לנו הרבי, עכשיו יש אפשרות לכל אחד ואחד להכניס את המשיח אליו הביתה. לא רק שהקדוש ברוך הוא יהיה אצלנו בבית ויהיה שלום בית, אלא זה יהיה בית שחי גאולה. וזה אחד הדברים הנפלאים שאנחנו מגיעים פה. אני מגיע לקריית גת, אנחנו מגיעים ומחפשים את הבית כנסת שערי גאולה. בית כנסת שהוא כבר, מה זה, כמו שהרבי אמר לרב מרדכי אליהו, אם אתה תפתח את הדלת, אז בבית שלך יהיה המשיח כבר, לא רק הקדוש ברוך הוא. ככה גם כן הבית כנסת פה שנבנה, בית כנסת חב"ד, אומרים למשיח, פה יש לך לא רק דלת להיכנס, פה יש לך שער, שערי גאולה, וולקאם, אתה יכול להיכנס. זה בית כנסת שמוכן, זה בית כנסת. עכשיו, מה ההבדל אם אנחנו באמת מכניסים רק את הקדוש ברוך הוא אלינו הביתה? זה גם דרגה מאוד גבוהה, שחיים בשלום בית ושכינה ביניהם, לבין שאנחנו מכניסים גם את המשיח אלינו הביתה. הקדוש ברוך הוא יכול להיות אצלנו בבית, והבית עדיין בית של גלות. זה זמן גלות, והתפקיד של המשיח זה לגלות את הקדוש ברוך הוא שנמצא אצלנו בבית. זה מה שהרבי אומר לרב מרדכי אליהו, שאנחנו נכניס את המשיח גם כן. כי מה היה התפקיד של משה רבינו, הגואל הראשון? מה היה התפקיד שלו? של דור השביעי, משה שהוא חביב, דור השביעי. התפקיד של משה רבינו היה לגלות את הקדוש ברוך הוא בעולם. זה לא מספיק שהוא נמצא. ודאי שהקדוש ברוך הוא נמצא, אבל אנחנו רוצים לראות אותו. רוצים לראות אותי? תבנו לי בית מקדש. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. אומר לנו הרבי, מספיק אם לחכות. הלשון של הרבי זה ביום ראשון חיכינו לשבת, יום שני חיכינו, יום שלישי חיכינו, יום שישי אחר חצות היום כבר לא מחכים לשבת, אלא מה? חיים כבר שבת. הרבי אומר, מתחנן לחסידים להפסיק עם התנועה הזאת שרק מחכים לגאולה. אפשר כבר להיכנס ולהכניס את הגאולה, הגאולה הפרטית בכל בית ובית. והרבי אומר בשיחה שמה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו, הוא נותן לנו אפשרות לקיים את זה. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא מבקש מאיתנו ואנחנו לא יכולים לקיים. אומר לנו הרבי שגם צדיקים דומים לבורם. במה הם דומים? אם רבי, צדיק, מבקש מאיתנו משהו, צריך לדעת שזה אפשרי. אם הרבי מבקש ומתחנן לחסידים שנעשה כל אשר ביכולתנו
לחיות כבר גאולה, זה אפשרי. וחס ושלום להגיד אי אפשר עדיין לחיות גאולה. כי האמונה של חסידים ברבי, בצדיק, זה אמונה שאם הרבי אומר שזה אפשרי, זה אפשרי. אז מה צריך לעשות בהתוועדות? אם זה אפשרי לחיות גאולה, בהתוועדות לא מתווכחים אם זה אפשרי או לא אפשרי. מאמינים לקדוש ברוך הוא, מאמינים לצדיק שהדור שלנו כבר יכול להיות דור ראשון של גאולה ולחיות גאולה. על מה מתוועדים ומה נתוועד הערב? איך באמת להיות כבר בשמחת הגאולה, איך לחיות כבר גאולה, לא רק לחכות. ודאי שצריך גם לחכות, כי עדיין אנחנו לא רואים את בית המקדש השלישי בירושלים, ודאי שאנחנו עוד לא רואים תחיית המתים, ודאי יש עדיין הרבה בתי רפואה ויש עדיין הרבה דברים לא טובים של גלות, אז ודאי שאנחנו עוד מחכים גם כן. גם יהודי שכבר מקבל עליו את השבת בערב שבת וכבר תואם מכל המתמים, הוא עדיין מחכה להיות בתוך השבת. וכתוב בחסידות שיהודי בכניסה של השבת מחכה כבר ליום השבת, שאז זה יותר עמוק בתוך השבת, ואחר כך הוא מחכה לרב דרייבין, לסעודה שלישית, שזה העומק שבעומק של השבת. אז ודאי שיש לנו עדיין למה לחכות גם כן. אבל הרבי אומר, תפקחו עיניים ותראו ניסים ונפלאות, שהחכמים והנביאים ניתבו ואמרו, מתי כבר הגויים יפסיקו להפריע לנו ללמוד תורה ולקיים מצוות? זה היה החלום והתפילות והבקשות של כל החסידים של הרבי הרייץ שחוגגים את הי"ב י"ג תמוז. מתי לא יעצרו אותנו על זה שאנחנו הולכים לעשות ברית מילה? מתי יפסיקו לעשות לנו צרות על זה שאנחנו רוצים לשמור שבת? וברוך השם, היום בכל העולם כולו אין יהודי אחד שמסתתר כדי ללמוד תורה. אין דבר כזה. אין אישה יהודייה בכל העולם כולו שמסתתרת להדליק נרות שבת. בכל העולם כולו מרשים לחב"ד להדליק חנוכיה הכי מרכזית, הכי ענקית, בכיכר המרכזית, ליד בניין הקרמלין. לא מפריעים ליהודים להדליק חנוכיה גדולה. לא מפריעים, מסייעים. המשטרה ומכבי אש עם המנוף הענק באים לסייע ליהודים להדליק חנוכיה ליד בניין הקרמלין. זה הדבר הנפלא שצריך לדעת להודות לקדוש ברוך הוא. עם זה שאנחנו מחכים ומצפים כבר לראות את הגאולה האמיתית והשלמה, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא שזכינו לראות את ההתחלה של ימות המשיח, שעם ישראל חי בכל העולם כולו. ומה זה עם ישראל חי? עם ישראל חי זה חי ויכול לפתוח בית כנסת בכל מקום בעולם, יכול לשלוח את הילדים בכל מקום בעולם. זה עם ישראל חי, כי הם חיינו, זה החיים שלנו האמיתיים. וזה התודה שלנו לרבי מלך המשיח, שזכה לשלוח את השליחים שלו בכל העולם כולו ולהחיות את עם ישראל. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח ועולם ועד. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח ועולם ועד. איי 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 תדדם איי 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 תדדם איי דדדדדד. יחי אדוננו מורנו ורבנו מלך המשיח ועולם ועד. עכשיו להפתעת הערב. סליחה,
אני יכול להוסיף כמה מילים. לא, בלי. יישר כוח לדברי פתיחה של הרב אלעזר קניג שליט"א שהגיע ישירות מנצרת עילית מיוחד אלינו. נמצא איתנו כאן חבר כנסת מיקי זוהר שיספר סיפור אישי ומרתק על הרבי מלך המשיח. הזמן קצר והמלאכה מרובה, בכבוד. אני מתנצל חברים מראש, אני לא אוכל להישאר כי אני צריך להמשיך לעוד שני אירועים, אבל היה חשוב לי לבוא א' כבן העיר הזו, כמי שהיה סגן ראש העיר ומי שחי פה ויחיה פה בעזרת השם לעוד הרבה שנים ארוכות, וכמי שיש לו סיפור מיוחד עם הרבי מלובביץ' שחלקם בטח שמעתם, לספר אותו שוב. חשוב להזכיר את כוחו ואת יכולותיו של הרבי. אני לפני 35 שנה הגעתי לעולם, ההורים שלי לא הצליחו להביא ילדים כל כך, היה אין ספור הפלות, אין ספור אירועים קשים שלא הצליחו להביא ילדים. לפני שהגעתי לעולם, אבי חלם את הרבי מלובביץ' ושמע ממנו שאומר לו שיהיה לך בן זכר ומוצלח. לגבי הזכר זה ברוך השם קרה, לגבי המוצלח זה בעזרת השם נראה בהמשך. אבל באתי לעולם, ואז בגיל 3 הלכו לרשום אותי כמובן לגן חב"ד, ושם פגשו את הרב וולפה הידוע, ואמרו לרב וולפה אנחנו רוצים לרשום את הילד שלי לגן. אז הוא אמר לי, אמא שלי יש לך בן גדול. היא אמרה לו נכון, כבר בן 3. אז הוא אמר לה לא, הוא נולד בי"א ניסן, יום הולדתו של הרבי מלובביץ'. ואז עשו אחד ועוד אחד והבינו שבעצם ההגעה שלי לעולם הייתה בנס ממש של הרבי, ביום ההולדת של הרבי. ואז עברו הרבה שנים ונבחרתי לכנסת, ובשביל להיבחר לכנסת צריכים להשפיע אותך לכנסת, וההשפעה לכנסת הייתה בי"א ניסן. ואז קיבלתי עוד תובנה אחת ברורה, שלא רק נולדתי בזכות נס של הרבי, בזכות הקדוש ברוך הוא כמובן, בזכות נס של הרבי, הבנתי שאני גם שליח של הרבי בכנסת ישראל. ובאופן טבעי, בלי להתאמץ, לא שידעתי קודם, רק עכשיו אני מגלה, תוך כדי שאני באמת מציג את משנתי האידיאולוגית, שהיא נורא ברורה, ארץ ישראל השלמה, קירוב לבבות יהודים למסורת ולדת היהודית, עבודה באמת על תורת ישראל לארץ ישראל ונושאים חברתיים, עזרה לחלש, גמילות חסדים. מסתבר שזו הייתה דרכו בדיוק של הרבי מלובביץ' לאורך כל שנותיו כמנהיג הרוחני, עד היום כמובן של קהילת חב"ד. ואז נוצרה סיטואציה טבעית מבחינתי, שא' הגעתי לעולם הזה באמת עם עזרה של הרבי, ואני ממשיך גם קו ודרך שהרבי רצה להנחיל בעולם הזה, וזכיתי גם להיוולד ביום שלו, גם להיות מושבע לכנסת ביום שהוא נולד. ובעיניי זה לא מקריות, יש לזה אחריות, ובעזרת השם אני גם מגשים אותה ועשה אותה בכנסת ישראל עוד הרבה שנים. בעזרת השם נעשה ונצליח. תודה רבה לכם, יחי מלך המשיח. יישר כוח גדול לחבר כנסת מיקי זוהר שבא אלינו לספר את הסיפור המרתק ואת ההשלכות הפרטיות על הימים, איך הוא ממש חי את הימים, ממש חי את הרבי. יישר כוח, בעזרת השם תמשיך ככה, בעזרת השם יזכה לקבלת פני משיח תכף ומיד ממש.
לא חרשידה